בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו בסייעתא דשמיא נבוא ונספר, נבוא ונלמד, נבוא ונדבר על הרגעים שיהיו אחרי ביאת המשיח. עשינו כמה שיעורים בנושא. היום אנחנו ננסה לבוא ולהקיף את העניין. מה יקרה אחרי שאתם שומעים כל ישראל מירושלים שלום רב? השעה אחת והנה החדשות, מלך המשיח ניצב בפתח שערי העיר ירושלים. מה קורה עכשיו? זה אמיתי, זה לא אמיתי, איך אפשר לבדוק? אז עשינו כמה וכמה שיעורים מהו משיח, והסברנו את כל התהליך, אבל עכשיו אנחנו נבוא וניכנס לזה בנקודה שונה, בנקודה אחרת בעזרת השם. הרמב״ם כותב בתחילת פרק י' מהלכות מלכים. כותב הרמב״ם ככה: המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות בית דוד ליושנה, ובונה את בית המקדש ומקבץ נדחי ישראל. הוא בא ואוסף את כולם לארץ ישראל, וחוזרים כל המשפטים למקומם כשהיו מקודם. מה פירוש כל המשפטים? כל דיני התורה. עונשים על חילולי שבת, עונשים על מאכלים לא כשרים, עונשים על חוסר צניעות, כל דיני התורה, כל מה שנראה לכם היום פנאטי קיצוני שכתוב בתורה, כל זה הולך לחזור. וכל המשפטים למקומם חוזרים כשהיו מקודם, ומקריבים קורבנות. אז אנחנו רואים שכותב לנו הרמב״ם באופן גלוי, באופן מפורש, שכל מה שיהיה בזמן ביאת המשיח, יהיה את הדבר הזה, חוזרים המשפטים למקומם. התהליך הגאולה הוא יהיה כמובן תהליך מתמשך, אבל ברגע שיש שלטון של מלך המשיח, שלטון אבסולוטי, שלטון מוחלט, אז בעצם זה מה שיהיה. יהיה כאן שלטון דתי, שלטון הלכתי. הרבה אנשים אומרים מדינת הלכה, הלכה מדינה, זה מה שיהיה בימות המשיח. הרבה אנשים, לצערנו, לא רק שלא יודעים מה זה משיח, לא יודעים גם מה יהיה אז, באותה תקופה. תשאל אותם, אתה רוצה משיח? בטח. אתה יודע שאם יבוא המשיח, יש סיכוי שאתה תחלל שבת בפרסיה, כי אתה לא רוצה לחזור בתשובה, והעונש שלך זה יהיה בעדים והתראה, הכוונה יבואו שתי עדים, יעידו בך, הלו, אתה מחלל שבת, אתה תהיה חייב מיטה, ואתה תגיד להם מה אכפת לי, ויבואו ויענישו אותך, בעונש החמור ביותר שזה סקילה. אז מה אתה כל כך רוצה שיבוא המשיח? יחזרו השופטים, יחזרו הדינים, ככה פוסק הרמב״ם. עוד כותב הרמב״ם בהלכות תשובה בפרק ט' הלכה ב'. נתאבו כל ישראל, כוונה, כל עם ישראל, כל אדם שיש לו דעת, שמבין, לימות המשיח, כדי שינוחו ממלכויות שאינן מניחות לעסוק בתורה או במצוות. זאת אומרת, למה אנחנו כל כך רוצים את המשיח? מכיוון שאנחנו נוכל לבוא ולשקוע בשקט, בתורה, בסוגיות התלמודיות, בלימוד ההלכה. זאת אומרת, מי שלא אוהב ללמוד, מי שמחפש אקשן וסרטים, זה לא יהיה כל כך מתאים לו בימות המשיח. מי שאין לו סבלנות, הוא לא רוצה ללמוד, לא מעניין אותו רק בדיחות וצחוקים ושטויות כאלה, הוא לא יהיה שייך כל כך בנקודה הזאת. וכותב הרמב״ם את הפסוק בישעיה פרק י"א פסוק ט', כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. זאת אומרת, כמו שהמים מכסים את כל הים, כל הים, כל המקום הזה שנקרא ים, ככה תהיה מלאה הארץ במה דעה את השם. לדעת את חוקי השם, לדעת את רצון השם, לדעת את השגחת השם, לדעת את הנהגת השם. וגם יהיה לימוד גדול בין איש לבין רעהו, יבואו וילמדו ויתעלו, והתורה תינתן בקרבנו, כמו שאומר הנביא בירמיה פרק למד א', פסוקים למד ב', למד ג'. ועוד כותב הרמב״ם גם את הדבר הזה בפרק י"ב מלכות מלכים הלכה ד', שכל המצב הזה, כל העניין הזה של ביאת המשיח,
הוא בשביל שעם ישראל יבואו וישמרו תורה ומצוות, יבואו וידקדקו בנחת, בשלווה, לא יהיה להם פחד מאומות העולם, לא יחששו לקיים מצוות יישוב ארץ ישראל בשלמותה, לא יחששו לבוא ולקיים איזה כל מיני מצוות, כי יהיה כאן איזה לחץ של כל מיני שלטון של ערב רב, שכן רוצים שלמשל יכירו בגיור הרפורמי, שכן רוצים שיהיה כאן חנויות חזיר, שיפתחו חנויות בשבת, כל זה לא יהיה. ישבו בשקט ובשלווה, יש תחת גפנו, תחת עינתו, לומדים תורה, עמלים בתורה, אוהבים את התורה, הולכים ברצון השם, ומלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. יש הרבה אנשים שחושבים שכשיבוא המשיח, דבר ראשון שנוכל לעשות זה לזרוק את הכיפה ואת הציצית ואת התפילין. למה? כי תקשיב, הלו, תן ליהנות, כמו שאומרים. סוף סוף יהיה לנו הזדמנות ליהנות, יהיה לנו זמן. זהו, הרי כל הזמן עבדנו עד ביאת המשיח. ברגע שהגענו להישג המסוים הזה, אז יאללה. אומר על זה רבי חיים פלאג'י. רבי חיים פלאג'י האחד לפני כמה מאות שנים, כ-200 שנה, בשוט לב חיים. זה השם של הספר. חלק אור החיים, חלק א', בסימן למד ב'. אומר, אחרי שאתה קראת וקראת את כל הדברים האלו, מה יהיה בימות המשיח? אז איך יכול להיות שיש אנשים שחושבים שאחרי שיבוא המשיח נוכל לעשות מה בא לנו? ולכן הוא אומר, טיפח רוחם של האומרים, כי לימות המשיח התבטלו המצוות, ועל ידי זה מרעה אל רעה יצאו, וסומכים על כבתו ואבנבו במסעות שב ומדוחים. כי המשיח כבר בא, לפרוץ גדר התורה והמצוות ולעשות כל התועבות. אומר, יש אנשים שאומרים, צערנו מאמינים, יש כאלה שהאמינו אז בשבתי צבי, יש כאלה שמאמינים בישו, ימח שמו וזכרו, שבעצם הגיע המשיח, ואם הגיע המשיח, אז יאללה, אפשר לבוא ולפרוק כל עול. ושם בתשובה הזאת הוא בא ומעריך, שאומר שלא תתבטל שום מצווה לימות המשיח. שום מצווה לימות המשיח. ולכן הרעיון הזה, שהרבה אנשים שחושבים שבשבילהם זה טוב שיבוא המשיח, תלוי. אם הם שומרי תורה ומצוות, ודאי. אבל אם הם לא שומרי תורה ומצוות ולא מתכננים לבוא ולחזור בתשובה, מה זה בעצם הופך? זה הופך את ביאת המשיח בשבילך לסיוט. זה הופך את ביאת המשיח בשבילך לסיוט. ואותם האנשים שאומרים שכבר הגיע המשיח למשל, ולכן כבר לא צריך לשמור מצוות, יש הרבה משובשים. אומר עליהם הכהן רבי חיים פלאג'י, הם בכלל אותם שמנה הרמב״ם בפרק ג' מלכות תשובה על החיוד, שאין להם חלק לעולם הבא. ועד רבה, בביאת משיחנו אומר הכתוב, כי אז אהפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. מה הפירוש לעובדו שכם אחד? הוא מביא מדברי הזוהר הקדוש בחלק א' דף קי"ח עמוד א', מהו אז? מה זה אז אהפוך אל עמים שפה ברורה? בזימנה דתיקום כנסת ישראל מהפרעה, בזמן שכנסת ישראל תקום באפר, כנסת ישראל זה השכינה שנמצאת בגלות, שנמצא בהשפלה, שמבזים אותה, מבזים את שומרי התורה, מבזים את עם ישראל, מבזים את לומדי התורה, מבזים את הציבור שומר תורה ומצוות. כל זה חלק מתהליך הגלות שהשכינה נמצאת בו. ויוקים לה קודש בריחו, והקדוש ברוך הוא יקים אותה. כדי נהפוך אל עמים, אז יתהפך כל העמים יבואו ויקראו בשם השם. לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. ולפני כן אמרו בזוהר שבדור שבן דוד בא, אפילו התינוקות יודעים חוכמה ויודעים הקץ. כוונה, יודעים את הסודות הגדולות ביותר, הגדולים ביותר שקיימים בתורה וביהדות. והוא מביא כאן עוד כמה וכמה מדברי רבותינו, אם זה הרלב"ג על התורה בפרשת ניצבים, שכותב על הפסוק הזה שמדובר בזמן התחייה, שכולם יתיישרו לאהבת השם. אז יש אנשים, אבל זה לא מעניין אותם. לא מדבר, אתה מדבר איתו על אלוקים, אומר, לא מעניין אותי אלוקים, מעניין אותי המשחק, מעניין אותי שניצל, מעניין אותי פלייסטיישן, מעניין אותי טיק טוק, מעניין אותי סרטונים, זה מעניין אותי. אלוקים לא מעניין אותי. אדוני, אם אלוקים לא מעניין אותך, אין לך מה לעשות כאן בביאת המשיח. אין לך מה לעשות כאן בביאת המשיח. וזה לא הדעה רק של רבי חיים פלאג'י, יש עוד הרבה שכתבו על הדבר הזה, אנחנו נציין עוד מקור בזה, שכתב אותו היעבץ, רבי יעקב בן צבי, שהיה אחד מגדולי ומאורי הדור, היה לפני רבי חיים פלאג'י, הוא כותב את זה בספר שנקרא מור וקציעה בסימן א',
הוא כותב לגבי הנידון, האם לעשות היום תיקון חצות. מה זה תיקון חצות? בזמן חצות לילה, סביבות 12 וחצי, אבל לאחת, אחת. אז יש הרבה צדיקים שהיו באים ומתפללים להשם על השכינה. מתפללים להשם על זה שעם ישראל נמצא בחורבן, עם ישראל נמצא בגלות. אומר היעבץ, מעיקר הדין, לא חייבים לעשות את המצווה הזאת, את הציווי הזה של חצות. זה לא חובה. רק מה הוא אומר? כיוון שהיום בדורות הללו, שאז באותם זמנים, זה היה ממש אחרי המפלה של משיח השקר שבתאי צבי, בייחוד בדור הזה שיצאו בני בליעל מקרבנו להדיח יעפי הגלות אחר צבי מודח, כך הוא מכנה את שבתאי צבי, צבי מודח, לטמא בתולת ישראל למען לא תוסיף לקום חס ושלום באומרם, שכבר יצאה השכינה מן הגלות ואין לזכור עוד אבלות ישנה. לא צריך כבר להצטער, אין תשעה באב, ביטלו תשעה באב, ביטלו את הצומות, ביטלו... למה? זהו, כבר נגמר, הגיע המשיח, שזה היה אותו משיח שקר. ולעשות קינים והספד, לא את ספוד, אך את רקוד, במחול עם שוע, קוע, פריקוד, הנה ככל הגויים בית יהודה, לאכול כדלה בחזירה ובשר נחירה. הוא אומר בעצם שהם אותם הרשעים, למה הם אמרו שהגיע המשיח? כי לפי אמונתם המעוותת, אחרי שמגיע המשיח, כבר לא צריך לשמור תורה ומצוות, והם פשוט באו ורוצים לבוא ולעשות את כל התואבות שלהם. ולהתיר להם העריות בפרסיה, נח להם בהפקר, בהפקרות, להסביע את יצר העבירה שלהם ולהחיות המת דמעיקרה, זה יצר הרע של עבודה זרה שהרגו אותם אנשי כנסת הגדולה. ולכן, הוא אומר, בצורה הזאת צריך לבוא ולהצטער להראות שאנחנו עדיין בגלות, שלא הגיע מלך המשיח, וכמה הם טועים אותם האנשים. המוסר ההשכל הגדול שצריך לבוא ולהיות בזה לכל אחד ואחת, אתם שמעתם שכשיבוא המשיח יהיה טוב. למי יהיה טוב? אם אתה בכלל אלו שמביאים את הגאולה, אם אתה בכלל אלו שבעצם משתפים את עצמם בחלק מתהליך הגאולה, כשיבוא המשיח אתם תהיו המאושרים באדם. אתם תהיו המאושרים בטבל. אבל אם אתם חלילה ממעכבי הגאולה ומתעקשים, לא, אין כוח לחזור בתשובה, תן לי את ההנאות שלי, תן לי את התאוות שלי, זה מה שבא לי לעשות, וזהו. בשעה כזאת, לצערנו, כתוב בספרים, מה יהיה עם אותם האנשים שהם לא יזכו לגאולה? כמו שהיה במכת חושך שמתו, אחד מ5 רק יצא ממצרים, יש אומרים 1 מ-50, יש אומרים 1 מ-500 יצאו ממצרים, ולצערנו, אם עם ישראל לא יחזור בתשובה, זה מה שיקרה לעם ישראל. לכן, אחי ואחותי היקרים, אנחנו כאן בדבר הזה, בדרך הזאת, בצעדים שאנחנו עושים לבוא ולקרב כמה שיותר את עם ישראל, כדי שעם ישראל ישובו לאביהם שבשמיים. לבוא ולהביא את הגאולה באהבה, בשמחה, ועל ידי זה, בעזרת השם, כולנו נגאל גאולת עולמים. למי שיש שאלות, בבקשה. איזה מכות ממצרים יהיו לפני בועת הגאולה? עשינו על זה שיעור. כל מכות מצרים יבואו ויעברו. דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד, הרבה. חושך וגם מכת בכורות. כל אלו יהיו לפני בועת הגאולה. אותם האנשים שלא שומרים שבת ולא שומרים מצוות, מה יהיה איתם לימות המשיח? אם הם היה להם איזה זיקה ליהדות, יהיה להם צ'אנס לחזור בתשובה, ויכול להיות שהצ'אנס הזה הוא כבר עכשיו. רפואה שלמה לאחד שעבר ניתוח, השם ישלח לך רפואה שלמה, תקבל על עצמך שמירת שבת, שבת היא התרופה לכל המחלות. מה אתה אומר על התבוללות? התבוללות אסורה באיסור חמור, ואומר, אדם שמתבולל, שמתחתן עם עם אחר, עם זר, אם זה מוסלמים, אם זה נוצרים, אם זה סינים, או סיניות, או מוסלמיות, או נוצריות, לא משנה, הדבר אסור באיסור חמור. מה להצביע בבחירות? למפלגה חרדית שתשמור כאן על היהדות. מתי יהיה התפילה בכותל? התפילה הייתה כבר, ועכשיו אנחנו באמצע העריכה של הקליפ בעזרת השם שיצא. נכנסתי לבידוד, איך להעביר את השבת? תכין לך חומר קריאה, הרבה חומר קריאה, ספרי קודש, תבוא ותלמד איזה נושא למשל ביהדות,
שמעניין אותך, ובעזרת השם ככה אתה תבוא ותמלא בקדושה את השבת שלך. מה אתה חושב על החיסון? ובכן, החיסון, אמרתי, מי שמתחסן מכיוון שהוא שומע לגדולי ישראל לא ינזק. נקודה. אשריכם שאתם שומרים שבת, מי שמוכן לקבל על עצמו שמירת שבת או התחזקות בשמירת הברית, או שתיהם ביחד, או לנשים, צניעות או שבת, יכולים לבוא ולרשום את השם כאן. אנחנו בעזרת השם נברך אותו גם כאן בלייב וגם בתפילה מיוחדת בכותל המערבי בעזרת השם. כל מי שקיבל על עצמו שמירת שבת, עברנו את האלף, התפילה נשלחה לכותל המערבי. בעזרת השם אנחנו עורכים קליפ בסייעת הדשמיה המיוחד, שכל השמות שם של כולם יופיעו שם בקליפ הזה, וברכו אתכם, ובעזרת השם תזכו לישועות גדולות, אמן כן ירצם. מה צריך לעשות כדי שהגאולה תגיע? לנסות לשכנע כמה שיותר מעם ישראל לחזור בתשובה. הוא בא לציון גואל, הוא שווה פשע ביעקב. כל אחד שמוכן לבוא ולקבל על עצמו איזו פעולה, איזה משהו מסוים, להחזיר עוד יהודי אחד בתשובה, לפחות הוא בעצמו לשמור שבת, הוא זוכה לגאולה השלמה, הן הפרטית, הן הכללית. מי שרושם כאן את השם שלו, שמוכן לקבל עליו, שירשום מה הוא מוכן. משה, שמירת שבת, דוד, שמירת הברית, מלכה, צניעות, לא משנה מה. תרשמו את הדברים הללו, צניעות, שבת או שמירת הברית, ובעזרת השם, נברך את כולם בכותל המערבי. בעזרת השם, לגבי הקורונה, יש כאלה אנשים לא יודעים האם זה טוב שיצאו שלילים או חיוביים או כל הדברים הללו. אנחנו מברכים שלא רק שיהיה טוב, גם שיהיה ערב בעזרת השם. אז בעזרת השם, שיהיה בעזרת השם ערב לכולם, במיוחד אותם האלו שמקפידים לכל השיעורי תורה, מקפידים להתחזק. מי עוד מוכן לקבל על עצמו שמירת שבת או שמירת הברית או צניות? כאן תשלחו את השמות שלכם, מי שרוצה לעלות ללייב גם אפשר. אם אני אעשה זיכוי הרבים, הגאולה תגיע מהר יותר בוודאי. כל יהודי ויהודייה שמקבלים על עצמם לזכות את הרבים, להתחזק בדברים הללו, אין ספק שיזכו גם הם להיות חלק ממזרזי וממביאי מלך המשיח. איתי, מה היית מוכן לקבל על עצמך? תרשום את הקבלה שלך, שבעזרת השם נדע איפה. אין בעיה להניח תפילין בחדר, אין בעיה. זה שאתה בבידוד, תשתדל, לא להגיע לשעמום. כי שעמום מביא לדחית. יש הרבה אנשים בבידוד פתאום נכשלים ונופלים, אם זה בשמירת העיניים, במיוחד עם הטלפון שלהם, אם זה בעניינים של פגם הברית, ובעוד הרבה שטויות. לא ליפול, תנצל את הזמן הזה, תבוא, תתפלל, תתעלג, מה שאתה יכול לבוא ולעשות. השם יצליח דרכך שלא תיכשל, לא ברוחניות ולא בגשמיות. הנחת תפילין בשבת אסורה. לא מניחים תפילין בשבת, מניחים כל השנה, חוץ משבתות וחגים, חול המועד. האם צריך להניח תפילין עם גרביים? לא חייב. חדר שינה בדרך כלל לא נחשב מקום של טומאה. על המיטה עצמה, לזוג נשוי, לפעמים יש חששות כאלה וכדומה. אבל ככה לא. במיוחד כשאתה בבידוד. ובכן, אחי ואחותי היקרים, מי מוכן לקבל על עצמו את שמירת שבת, צניעות, שמירת הברית? השיעור יהיה לרפואת אחותי כוכבה בת שולמית, רפואה שלמה, אמן כן יהי רצון. מי שרוצה לעלות ללייב גם אפשר. אנחנו כאן נברך את כל אלה שמקבלים עליהם שמירת שבת, צניעות, שמירת הברית. תרשמו את השם שלכם ובעזרת השם נשלח את זה לכותל המערבי. לרשום את השם ואת הקבלה. למי שיש עוד שאלה, בבקשה.
כן. אשריך, כבר אתה שומר שבת שלישית ברצף, אשריך. מי שמוכן לקבל עליו קבלות, שירשום כאן את השם ואת הקבלה. אני לוקח על עצמי שמירת הברית, אשריך. מה השם שלך? תרשום את השם. עצה שתחזק אותך. אתה צריך תמיד לדעת. אתה לא תחיה כאן לעולם. יגיע הזמנים, יגיעו הימים, שפתאום כבר לא יהיה לך את הזמן שיש לך היום. אדם אומר, אתה יודע מה, אני אחזור בתשובה שאני אהיה זקן. מי אמר שאתה תהיה זקן בכלל? מי אמר שאתה תגיע לימי הזקנה? כמה זקנים אמרו ובסוף מתו לפני פנסיה. כשאני אצא מהפה לפנסיה, אני כבר אסדר. לא הגיע לפנסיה. הזמן הוא חשוב, החיים הם חשובים, תנצל אותם במקסימום. כל יום כתוב שוב יום אחד לפני מיטתך. אומרים חז"ל, מי יודע מתי האדם ימות? אף אחד לא יודע את הזמן שלו. אומרים חז"ל, אדרבה, בגלל שאתה לא יודע את הזמן הזה, מתי תמות, תשוב כל יום בתשובה. זו העצה הכי טובה, תקום בבוקר, תראה, מה אני יכול לבוא ולעשות? מה אני יכול לבוא ולעשות בדבר הזה, להתחזק עוד יום, עוד קדושה, עוד עניין? אפשר גם לשלוח את השמות בפרטי, באהבה ובשמחה. כבוד הרב, הקדוש ברוך הוא השתבח שם הולד, אוהב אותי למרות שאני הולך לברכה מעורבת, אוי! לא נגמלת מהדבר הזה, אתה חסור לך ללכת לבריכה מעורבת, במיוחד שאתה אומר עוד יש לך שבועיים בר מצווה, תקבל על עצמך, אם אתה אוהב את אלוקים, תקבל על עצמך. אתה ברוך השם כבר שומר שבת, הבנתי, אתה מתחזק בתפילין, למה? אל תיכשל בדבר הזה, בבקשה. אתה כבר בדרך הטובה, זה היצר הרע שתופס אותך. האם שמירת הנידה היא לגמרי, או רק לא לקיים יחסים בזמן הנידה? זה כל מגע. כל מגע אסור בזמן שהאישה נידה. כמובן, מדובר באישה נשואה. אישה שהיא לא נשואה, אסור גם מתי שאם היא הולכת לטבול. בדרך כלל אין כזה דבר. הולכת לים. רק אחרי החתונה. כשתהיה תחיית המתים, בעזרת השם אליהו הנביא גם יחזור. בעזרת השם נזכה גם לראות את אליהו הנביא. האם יש חיים בעולם הבא? בוודאי. עיקר החיים זה בעולם הבא. כאן זה חיים קצרים. 70 שנה, 80 שנה, 90, 100 שנה, 120 שנה, מי חי 120 שנה? מה קורה לאחר המוות? עשינו על זה שיעור, אין עם זה חיבוט הקבר, אין עם זה כל הדברים הללו, יום המוות. תרשום הרב אפרים כחלון, יום המוות. ותראה את זה. בקצרה, באים ומאנישים את האדם, באים ובודקים את האדם על כל הדברים הללו שהוא בא ועשה. ברכה מופרדת זה רק שעתיים, ברכה מעורבת זה כל הזמן. מה לעשות? תקריב את ההקרבה הזאת לקדוש ברוך הוא. מה בשביל ברכה להיות כמה שעות? אתה מוכן לבוא ולחתור ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? אישה שהיא רואה אדם נידה, היא צריכה לבוא ולעשות, לחכות עד שיפסק הדם, לבדוק את עצמה אם היא פסקה, ואז לספור 7 ימים, וכל יום לבדוק את עצמה בוקר וערב, ואז אחר כך היא הולכת למקווה ביום האחרון. אחרי 7 ימים, זאת אומרת 8 ימים מההפסק טהרה, הולכת למקווה, טובלת, והיא קדושה וטהורה לבעלה באהבה ובשמחה. מי עוד מוכן לקבל עליו שמירת שבת? צניעות. אולי אתה שקשה לך עם הבריכה, אולי אתה תקבל על עצמך, זה בכלל שמירת הברית. זה בכלל שמירת הברית, תקבל על עצמך. כל מי שרוצה לקבל יכול גם לשלוח את השמות בפרטי. אנחנו בעזרת השם רושמים את השמות ושולחים אותם לכותל המערבי. לרשום את הקבלה שקיבלתם, אם זה שמירת שבת, צניעות או שמירת הברית. ובעזרת השם נברך אתכם גם באופן פרטי וגם בכותל המערבי. הרבנים יברכו אתכם. מי שרוצה לעלות ללייב מוזמן, מי שרוצה לשאול שאלה מוזמן, מי שרוצה לקבל קבלות טובות גם מוזמן. אנחנו עומדים לפני הסיום בעזרת השם.
אנחנו עומדים לפני הסיום של הלייב בעזרת השם, ושיהיה לכולם בסייעתא דשמיא, שבת שלום ומבורך, שבת מבורכת, שבת קדושה, שכל משאלות ליבכם יתקיימו לטובה ולברכה. אם מישהו שאבא שלו לוי ואימא שלו גויה, והוא מתגייר, האם הוא לוי? לא. אם הוא מתגייר, הוא כקטן שנולד דמי. כוונה, הוא גר רגיל. מי עוד אחי ואחותיי, מוכן לקבל על עצמו שמירת שבת, שמירת הברית, לבוא להראות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מבין מה התכלית שלי בעולם. אני מבין בשביל מה הגעתי לעולם. בסדר, אני נכשל, אני נופל, אבל אני מבין את הדבר הזה. ערב טוב, מה נשמע? ברוך השם. כן, מה קורה עם הבריכה? תגיד לי, מה קורה עם הבריכה? נו, אז יאללה, תבעט אותו. אז אתה כבר ברוך השם, אתה צדיק כבר, ברוך השם, מתחזקת, מתקרב, אתה מהצופים הקבועים שלנו, אחד המיוחדים שבהם. רק הקטע הזה, היצר הרע תופס אותך. אז יאללה, תגיד לו סטופ, עד עכשיו אתה היית הבוס, מעכשיו אני אהיה הבוס. בעזרת השם, תזכור, זה חשוב מאוד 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 הדבר הזה, מאוד מאוד. כן, מה שאלתך ידידי? יש מחלוקת, יש מחלוקת מה הברכה על הבמבה, כיוון שבפועל זה עשוי מתירס ומבוטנים, יותר נכון מחמת בוטנים. השאלה איך מגדירים את זה, האם זה מגדירים את זה כשינה צורתו, יש בהלכות ברכות שינה צורתו, מה הפירוש? אם למשל יש איזה דבר שאפשר לאכול אותו ככה, ואתה מאבד אותו ומשנה אותו באיזושהי צורה, באיזשהו עניין, אז הברכה שלו משתנה, הברכה שלו יורדת. אז בבמבה המחלוקת היא, כיוון שסוף סוף עושים את זה מגרעיני תירס, אבל הגרעיני תירס שעושים את זה, זה לא גרעיני תירס רגילים שיכולים לאכול אותם ככה. אז בשעה שאתה מאבד אותם, אתה בא ואתה הופך את הבמבה פעם הראשונה לראויה לברכה. לכן אומרים שצריך לברך על זה בורא פרי אדמה. כיוון שאי אפשר לאכול את התירסים האלה כמו שהם ככה, אלא הם עוברים תהליך של עיבוד, וזה האופן השימוש שלהם היחיד, הראוי שיש, ולכן בורא פרי אדמה. אלה שאומרים שהכל, אומרים סוף כל סוף. כיוון שתירס מתחילתו הוא בורא פרי האדמה, ועכשיו עברת תהליך עיבוד, אז שינית את זה, אז שהכל נהיה בדברו. אז יש מחלוקת, מי שרוצה יכול לברך על זה אדמה, מי שרוצה יכול לברך על זה שהכל, שתי הברכות מתאימות. כן, אפשר, לכתחילה הכי טוב זה במקום קדוש, בית כנסת וכו' וכו', אבל אם אתה בבידוד וכל הדברים הללו, כן, שיהיה בעזרת השם בשורות טובות בבידוד, שתשמור על עצמך, לא להיכשל, לא להגיע לשעמום, ובעזרת השם אני מחכה כבר שתשמח אותנו שאתה לא הולך יותר לבריכה מעורבת, בעזרת השם. ואל תדאג, תראה, אם אתה רואה, אם אתה לא, אם אתה לא מסכים לקבל, אז השם אומר, יאללה, תישאר בבידוד. לא בריכה, לא מעורבת ולא לא מעורבת. אבל צריך לדעת, צריך לדעת, שהקדוש ברוך הוא בא, נותן לאדם כל מיני סימנים. תחשוב על החיים שלך, תתבונן, בשביל מה הגענו לעולם. זה בעצם חלק מהמטרה בבידוד, לשבת, לא לבזבז את כל היום על הטלפון, על השטויות, התכתבויות, צ'אטים, לבוא. ולנסות למלות את הזמן באופן הקדוש והטוב ביותר. אמן, כן יהי רצון. שמור על עצמך ובעזרת השם תבשר אותנו בבשורות טובות, גם גשמיות וגם רוחניות. ברכה והצלחה, לילה טוב. כל טוב, כל טוב. ובכן, חי ואחותי היקרים, מי עוד רוצה לבוא ולקבל על עצמו שמירת שבת? או שמירת הברית, או לבוא ולהתחזק, להראות לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם.
אנחנו מבינים בשביל מה הבאת את הקורונה, בשביל מה הבאת הצרות לעם ישראל, בשביל מה הבאת הבעיות. אנחנו רוצים לבוא ולחזור בתשובה. לבוא ולהתקרב, לבוא ולהתקדש, ולעשות רצונך כרצונך. כל מי שירצה לבוא ולהתחזק, בכל דרך שהוא, מוזמן לפנות אל ארגון בעזרת השמש, את זה ברשת, ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, בכל המקומות, ארגון בעזרת השם, הרב ירון רובן, הרב אפרים כחלון, שזה כמה ספרות של שיעורי תורה שבאים ומזכים את עם ישראל, כמובן בחינם, בייעוץ, בהכוונה, בשאלות ותשובות, בעזרה, כל עזרה שקשורה לעניינים של תורה ויהדות, אתם מוזמנים לפנות אלינו בשמחה, שיהיה לכולם בשרות טובות, נחת רוח, שלווה, שבת שלום ומבורך, שבת קדושה ומבורכת, אמן כן יהי רצון, תודה רבה.